מספרים על האחים הקדושים, רבי אלימלך מליז'נסק, רבי זוכשה מהניפולי, שהיו מאוד שייכים להפצת החסידות. רבי זושה היה הראשון שהכיר את החסידות, אחריו הכיר אותו רבי אלימלך. רבי זושה היה מבוגר מרבי אלימלך ב-15 שנה. יום אחד רבי זושה שואל את רבי אלימלך, הרי ידוע שכל הנשמות כולם היו בגוף של אדם הראשון קודם החטא. אז אדם הראשון לקח מהעץ ואכל. אז כשהוא לקח את עם היד שלו והוא אכל, בעצם הנשמות שהיו בתוכו השתתפו בחטא. אז שאל רבי זושה את רבי אלימלך, איך אתה הסכמת שהאדם הראשון יאכל מעץ הדעת? אנחנו כולנו סובלים מזה עד היום. איך אתה נתת לזה יד? איך אפשרת לו לאכול מעץ הדעת? אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות, ברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויח, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. אז רבי אלימלך ענה לו תשובה שהיא מאוד מאוד חסידית. הוא אמר לו, אני בכוונה דאגתי שהוא יאכל מהעץ, משום שאם הוא לא יאכל מהעץ אז הוא יחשוב שהוא אלוקים, הוא יחשוב שהוא מי הוא משהו מיוחד. אז כדי שהוא ידע איפה הוא אוחז, שהוא יכיר את המהות שלו, את האישיות שלו, היה חשוב לי שהוא ידע שהוא רק בן אדם, שהוא מהות ככה רגילה. אז הוא יכול לחטוא, הוא יכול אחר כך גם כן לתקן. אני פתחתי בסיפור הזה מפני שאנחנו יודעים שהאדמו"ר הזקן, שיום הולדת שלו היום, זה שהוא היה נשמה חדשה. ויש כאלה שחושבים שנשמה חדשה פירושה נשמה שאף פעם לא הייתה כאן בעולם. אבל זה לא ממש מדויק, זה יכול להיות שיש לזה פירוש אחר. האדמו"ר הזקן בעצמו, בליקוטי תורה, בשיר השירים, כותב שנשמה חדשה פירושה נשמה שהיא לא הייתה בגוף של אדם הראשון כשהוא חטא. אז אנחנו כולנו נמצאים באיזשהו מקום שיש לנו שייכות לחטא, אם אנחנו רוצים או לא רוצים. ולמה? מכיוון שאנחנו היינו בחטא עץ הדעת, שותפים לאכילה של הפרי. אבל נשמה חדשה אין לה את זה. האדמו"ר הזקן הוא בחינה כזאת שאין לו את העניין הזה של חטא עץ הדעת. זו בחינה מאוד מאוד גבוהה. אז פעם שאלו את הרבי, עוד לפני שהוא קיבל את הנשיאות, שאלו אותו, מה זה נשמה חדשה? מה זה שאומרים שהאדמו"ר הזקן הוא נשמה חדשה? אז הרבי ענה להם תשובה שנשמעת כאילו מתחמקת. הוא ענה להם, אני לא מבין, מה אכפת לכם מה הנשמה של אדמו"ר הזקן? תדאגו מה שאתם. מה נוגע לכם מה האדמו"ר הזקן? עבר כמה זמן, והרבי בעצמו באחת השיחות הסביר שנשמה חדשה, זה נשמה כזאת, שהיא לא חטאה בחטא עץ הדעת, כמו שאדמו"ר הזקן כותב בליקוטי תורה. נשאלת השאלה, אז למה הרבי לא ענה לאותם אנשים? הם שואלים אותך, מה זה נשמה חדשה? מעניין אותנו, מסקרן אותנו. כנראה שזה לא חוכמה לדעת סתם ככה דברים. מה זה? אם אתה שואל כי אתה חושב שזה יכול לעזור לך בעבודת השם, מה טוב. אבל אם אתה לא חושב שזה יכול לעזור לך בעבודת השם, אז סתם למלות את הסקרנות, לא הרווחנו שום דבר. אני חושב שזה משהו נורא נורא משמעותי. אני אספר לכם סיפור. היה יהודי
שבהתחלה הוא היה חסיד, ואחרי שהוא עבר עליו מה שעבר, הוא קצת, מה שאומרים, התרחק מדרכי החסידות. לא רק שהוא התרחק מדרכי החסידות, הוא אפילו הגיע למצב כזה שקוראים לזה חטא, מצב של חטא. הוא חי בחטא והיה נשוי בחטא, והכל היה משהו מאוד מיוחד. יום אחד הוא פוגש איזשהו חבר שלו חסיד. אז אותו אחד אומר לו, או, מה נשמע? מה קורה בבית חיינו? מה קורה בסמסמתי? חרב מרגיש? מה הרב דיבר בשבת האחרונה? וככה, והוא שואל ומתעניין. מה זה, איפה אתה נמצא? אתה נמצא, איך הוא נשמע שם? ואתה שואל פתאום, איפה בית חיינו? הרבה פעמים בן אדם יכול לחיות באיזושהי תנועה כזאת שהייתי קורא לה רמייה עצמית. הוא חי באיזשהו שקר פנימי. החסידות, הדבר שהכי היה שנוי עליה, זה שהבן אדם עובד על עצמו. לפחות תדע איפה אתה נמצא. אני אתן לכם דוגמה מהווי של בחורי ישיבות, יושבים בהתוועדות, אז פה אני רואה יש כמה סוגים של ברכות, אולי ברכה אחת, יש פה בורא פרי אדמה אני רואה, יש פה בורא מיני מזונות, יש גם אולי שהכל נהיה בדברו גם כן, אבל אני זוכר התוועדות אחת שהיה גם עוגות על השולחן, אז ביידיש אומרים, תביא לי חתיכת עוגה, אז אומרים, גיב מי אשטיק למזוינס, תן לי חתיכת מזונות. אז יש עוגת קרם על השולחן, והיצר רע עם העיניים שלו על העוגה, וכדי שזה יישמע טוב, אם תגיד את זה בעברית, תביא לי בבקשה את עוגת הקרם, זה נשמע כזה גס. גיב מי אשטיק למזוינס. זה לא משהו, אני בסך הכל רוצה לברך בורא מיני מזונות. איך עושים אצל הספרדים? בואו, ברכות, ברכות. אמן, אמן. איך עושים סיבה? לא, זה לא היה רמז, כי אני לא אוכל את זה. אני לא אוכל. אבל אני אומר, לפעמים בן אדם נעים לו לרמות את עצמו קצת. זה סטיקל מזוינס, זה רק בסך הכל אנחנו כולנו מלאכים וכולנו שרפים וכל ענייננו זה רק ברכות ורק ישועות ורק נחמות. זה לא משהו כאילו תביא לי את החתיכת עוגה. והחסידות מאוד לא אהבה את זה. החסידות, אפשר לומר, אצל אדמור הזקן זה בוודאי היה, ואצל כל רבותינו נשיאינו, הנקודה הזאת הייתה מאוד מאוד משמעותית. לפחות שתדע אם אתה אמיתי או שאתה שקרן, תדע אם אתה אוחז בדרגה הזאת או שאתה לא אוחז בדרגה הזאת. זה נורא נורא משמעותי. הגמרא במסכת יומא מספרת שהיה פעם שעשו תחרות, היו עושים תחרויות כדי לדעת מי זוכה בקרבה של הקורבן הזה ובזכות הזאת. אז היה איזה אחד שניסה להשיג את השני, והוא דחף אותו והוא הפיל אותו מהמזבח. בקיצור, הגיע למצב של פיקוח נפש ממש, והיה חלילה מצב שעלול למות. אז הכהנים אמרו, תוציאו אותו מהר שהוא לא יתמה את העזרה. אומרים המפרשים, מה זה היה לשבח שלהם, שהיה חשוב להם שהעזרה לא תתאמה? זה מה שהיה עסוק, זה הראש שלהם, שם היה עסוק הראש שלהם? לא, הם היו במצב כל כך נמוך שלא היה אכפת להם חיי אדם. חיי אדם שמישהו שהולך למות, זה לא נגע להם, זה לא הפריע להם. מה הפריע להם? אוי, שלא יתאמה את העזרה, אוי, צדיקים גדולים, שלא יתאמה את העזרה, חס ושלום. ומראים את זה לגנאי. עוד פעם, זו אותה נקודה, הנקודה העדינה הזאת, שאנחנו לפעמים צריכים לשים את האצבע, עזבו מה אנחנו אומרים לאנשים אחרים, עזבו. אבל אנחנו בינינו, בין עצמנו, על מי אנחנו עובדים? זאת אומרת, על מה אתה מרמה? תדע איפה אתה נמצא, תדע איפה אתה אוחז, תדע למה אתה שייך, תדע למה אתה לא שייך, תדע את המעלות שלך, תדע את החסרונות שלך. יש איזושהי דרישה מהאדם שהוא יכיר גם את הרע. תדעו, מי שיודע את הרע שלו, מתקן אותו בסוף. מי שלא יודע את הרע שלו, לא מצליח לתקן אותו, לא מגיע אף פעם לשלמות. הגמרא אומרת שהראשונים בזמן בית המקדש הראשון, מכיוון
שנתגלה אבונם, הם ידעו על איזה דבר הם חטאו, מה הם היו לא בסדר, אז היה להם סך הכל גלות של 70 שנה. כאילו זה היה מאוד מאוד ברור. אני מודה ועוזב, בסדר, אני אתקן את זה, לא קרה כלום. אבל האחרונים שלא נתגלה אבונם, זאת אומרת, לא ברור מה אני לא בסדר, אוי אוי אוי, אנחנו, איך אומרים, כמה שנים, כמה גלות, כמה זה, משום שאתה לא בטוח שאתה השם, אתה לא בטוח שאתה בסדר. אתם רוצים לשמוע דוגמה מאוד מאוד מעשית לזה? תקחו למשל גויים נוצרים לעומת גויים מוסלמים. כמה במשך הדורות היו מהעם הנוצרי, מהדת הנוצרית, שנכנסו תחת כנפי השכינה והתגיירו, וכמה מהמוסלמים התגיירו? אז זה בלי ערך. המוסלמים כמעט בכלל לא, והנוצרים יש הרבה מאוד במשך הדורות שהתגיירו, אפילו בסכנת נפשות. סכנת נפשות גמורה, ניקח את הגרף פוטוצקי, הוא בסכנת נפשות התגייר וכולו וכולו וכולו, והוא הגיע לכאלה דרגות, נוצרי, בן משפחה נוצרית חשובה, הוא הגיע לכאלה דרגות שזה מהמם. אמרו לו, לפני שהוא הולך למות, אתה מוכן לחזור בך, תתקבל את החיים שלך חזרה, לפני ששרפו אותו, עשו לו מוות ממש נורא. אז הוא אמר דבר מאוד מעניין. אנחנו מדליקות נרות שבת, לפעמים שהנר קובה, אז יש אשן כזה וסריח בכל הבית. אז הוא אמר, הריח של הנרות שקובה בשבת כל כך מקסים אותי, שאני מוכן למות ולא להפסיד את התענוג הזה של הכיבוי נר של שבת שעושה ריח רע בכל הבית, אבל בשבילו זה היה משהו, כי זה היה יהודי, זה היה קדוש, זה היה אלוקי. אז יש בנוצרים, מהנוצרים היו כאלה שזה, אבל המוסלמים אין מצב, הם לא... ולמה? כי מה אומרים המוסלמים? אנחנו מערת המכפלה שלנו, אנחנו הר הבית שלנו, אנחנו נכדים של אברהים, הם רואים את עצמם כאילו בתוך המשפחה, אנחנו גם כן. בגלל שאתה מרגיש שאתה בסדר, אז אתה לא הולך ועולה לאן שהוא. אדם שמרגיש אני לא בסדר, מתקן את עצמו. אדם שמרגיש את עצמו כבר בסדר, אין לו לאן להגיע, הוא כבר שלם, הכל טוב. אני חושב שכשהאדמו"ר הזקן הגיע לעולם, הדבר הכי חשוב היה לו, זה שנדע איפה אנחנו אוחזים. תראו, אני אגיד לכם משהו, אם אני הייתי כותב ספר, תראו מה הוא עשה, ספר התניה, הוא פותח את הספר התניה, דבר ראשון שתדע, צדיק אתה לא. אחר כך, בינוני, זה, הוא יוצר מן הגדרות חדשות, מה זה בינוני? אין מצב. אז איפה אנחנו נעים? בין רשע ורע לו לרשע וטוב לו. זה מה שאתה מפרגן לנו? עכשיו תראו, בן אדם שרוצה לשווק משהו, אז הוא קודם כל, הוא אומר לאנשים, איזה טובים אתם, איזה מקסימים אתם, איזה חמודים אתם, מלטף אותם, אז הם קוראים את הדף השלישי, הרביעי, החמישי, בסוף הוא יגיד להם מה הוא חושב עליהם, ואז יש סיכוי שהם יגמרו את הספר, ואולי הם גם ישתנו. האדמו"ר הזה כן לא... היה חשוב לו מההתחלה, אני שם על השולחן כל מה שאני חושב, על מנת שהרע יהיה מוכר, שיהיה ברור, אתה תדע איפה אתה אוחז. אתם חושבים שזה היה, איך אומרים, בשביל השיווק? אנחנו הפסדנו בשביל השיווק. איך העולם אומר? תראו, בכל מודעת אבל, כן, רחמנא ליצלן, הצדיק, הצדקת, אשת חיל, הכל. ואז כשמדברים, אבל אדמור הזה כן בתניה אומר אחרת, לא, זה בינוני של תניה, זה משהו אחר, זה לא ריאלי, עזוב אותך, הוא מדבר על דברים לא ריאליים. זה ככה נתפס, זה כאילו נתפס שמה שאמר אדמור הזה כן זה הלא ריאלי, ומה שהעולם כאילו חושב זה הריאלי, זה הצדיק הריאלי. אבל אדמור הזה כן לא היה אכפת לו, היה חשוב לו אמת, האמת שהאנשים ידעו איפה הם נמצאים. בשנים הראשונות של הנשיאות של הרבי, אז היו, אני אומר את זה בכוונה, אל תחשבו שלכל האנשים היה קל בחיים, זה לא נכון, זה לא נכון. האדמו"ר הזקן באיזה גיל התחתן? בגיל 14.
איפה הוא גר? הוא גר בבית של ההורים של אשתו. עכשיו הם לא בדיוק חזו ממנו. הם חשבו שהוא מופשט מענייני העולם הזה. הם חשבו שאנשים הרבה יותר פשוטים ממנו, הם נעלים ממנו. למשל, הייתה פעם שאלה על אוף ששחטו אותו, אז החותנת שאלה אותו, אחר כך מישהו שאל רב אחר, והרב ההוא התיר, והאדמור הזקן אסר, או הפוך. אז היא אמרה, מה, מה, מה אנחנו מגדלים פה? הוא לומד, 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 ולא, כאילו זה היה נראה כאילו מזלזלים בו. אני אומר עוד יותר, אפילו מסופר שהאדמור הזקן נסע למזריץ', למגיד ממזריץ', הוא נסע בגלל כל כך היה מתוח בבית, המצב, בגלל ההורים של אשתו. הוא אמר, אולי אני אשחרר קצת האוויר, אז יהיה טוב. אז אמרתי פעם בבדיחותא שאנחנו חסידי חב"ד בזכות החותנת של האדמור הזקן. נכון, הוא רצה לדעת איך להתפלל. הוא רצה לדעת איך להתפלל. אבל זה גם היה בגלל שלא היה נעים לו כל כך בבית. הוא סבל. אחרי שנים היה לו 100,000 חסידים. האדמור הזקן. היה לו 100,000 חסידים. חבדניקים היום אומרים, היום כולם חבדניקים. אבל 100,000 לא תצליחו לספור. אצל האדמור הזקן היה 100,000. אחרי שהיה לו כזה גדוד, והחותן שלו כבר נפטר, אז החותנת אמרה לו, אולי תבוא, יש לי הרבה שטחים וזה, אני אישר שטחים בשבילך, ואני אבנה לך בתים, אתה והחסידים שלך על חשבוני. היא הייתה מסוגלת, כן, הייתה מסוגלת. אז הוא אמר לה, הילד שנמצא בבטן של אמא שלו, יש לו שם אוויר חמצן הוא מקבל ממנה, אוכל הוא מקבל ממנה, מחלות אין, הכל טוב לו. ומלאך מלמד אותו תורה, איזה כיף. אבל אחרי שהוא יצא, תנסי להחזיר אותו לשם חזרה, הוא לא יסכים. הוא ניסה לרמוז לה שאחרי שהוא כבר יצא, התגלה בעולם, לחזור חזרה, לא. ככה זה. אנחנו הולכים, גדלים, מתפשטים, לכולם לא היה קל בהתחלה, שתדעו. אין אדם שהיה לו קל. אפילו אדם כמו אדמור הזקן, קודש קודשים, אבל בהתחלת החיים היה שאלות, היה תמיד, לא רק המאסר שהיה לו מהמתנגדים, גם בתוך המשפחה זה לא היה פשוט. אני אומר את זה משום שזה מקל עלינו הרבה פעמים שאנחנו יודעים, אם אתה יודע שזה הנורמה, זה הסדר, עוד מעט תתחתנו, אז יש עד שמתרגלים, עד שזה שנה ראשונה והחותנת, אל תדאגו, זה יחזור על עצמו, זה כולם ככה. אז איך זה, מתרגלים, זה לוקח זמן, אז לא נורא, אז צריכים לדעת. שזה, איך אומרים, מה ביאת משיח צדקנו, זה הסדר. בקיצור, כשהרבי קיבל את הנשיאות, אז היו כאלה שאהבו יותר, היו כאלה שאהבו פחות, היו כאלה שהם היו פרווה כזה. אנחנו רואים שהוא כזה עושה טוב, וזה, אז בואו. בקיצור, פעם אחת הוא התוועד הרבה זמן. ההתוועדות המשיכה והמשיכה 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 והמשיכה, ובין השירים באו כמה מזקנים, אתם יודעים, מזקנים תמיד היה קשה להם יותר, הם לא קיבלו אותו, הם גם היו מבוגרים ממנו, אז היה להם קשה. אז הזקנים אמרו לו, נו, הרבי צריך לשמור על הבריאות שלו, שהרבי יפסיק את ההתוועדות, הרבי צריך לשמור על הבריאות. אז הרבי כאילו הרגיש שהוא צריך גם לתת להם, כמו שאומרים אצלנו, להעמיד אותם במקום. הוא אמר להם ככה, כשאמרתי את המאמר, לא ראיתי שאתם מקשיבים. עכשיו אתם באים להגיד לי דעות, לשמור לי על הבריאות. המאמר זה כאילו הסמל של הרבי אומר מאמר, זה משהו מיוחד, זה שכינה מדברת מתור גרונו, זה לא ככה. אז כשאני אמרתי מאמר, אתם הייתם ביציע, עכשיו אתם באים לתת דעות. מה הוא רצה? אני חושב שזו אותה נקודה שהתחלנו לדבר עליה. הוא בסך הכל רצה דבר אחד, שהאדם ידע איפה הוא נמצא. תהיה אמיתי עם עצמך, תהיה כנה עם עצמך, תדע למה אתה שייך, תדע למה אתה לא שייך, אל תרמה, אל תשקר. את מי? את עצמך. ועוד פעם, זה לא בגלל שאנחנו רוצים להשפיל את עצמנו, זה מודל. אומרים שחב"ד מדברת כל הזמן על ביטול. חסידות גור אומרים שמדברת כל הזמן על אמת, שפת אמת, אמרי אמת.
חסידות ברסלב מדברת כל הזמן על שמחה. למעשה, את הגאוותנים תמצא בחב"ד, את המיואשים בברסלב ואת הגנבים בגור. אז אומרים, למה זה ככה? מכיוון שכל נשמה נמשכת למקום שלה. הנשמות הגאוותניות נמשכות לחב"ד, משום ששם מורידים להם קצת הראש. הנשמות ששייכות לעצב נמשכות לברסלב, כאילולי זה, אוי ובוי לאן הם היו מגיעים, זאת אומרת, זה עוד מחזיקים אותם איכשהו, ואותו דבר, יושר. אדם שיש לו נטייה לחוסר יושר, הולך לאיפה שמדברים כל הזמן אמת, כדי להגיע לתיקון שלו, לתיקון הפנימי שלו. אז אצלנו זה דבר מאוד מאוד, זה שמדברים כל הזמן בחב"ד ביטול, זה לא בגלל שרוצים להוריד אותנו, לא רוצים להוריד אותנו, רוצים שאנחנו נעמוד על איזושהי דרגה אחת אמיתית, שאנחנו נדע איפה אנחנו נמצאים, ואז כשאנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, אנחנו לא מרמים את עצמנו. כי היצר הרע הוא אומן גדול. הוא תמיד בא אלינו ואומר, מה זה בשבילכם, וזה, ופה, ושם. זה לטובתכם, אני רק לטובתכם אני רוצה. אז מה תשאלו אותו? תגידו לו, רגע, ואיפה היית אתמול? וכשהיינו צריכים עזרה, למה לא היית לידינו? עכשיו פתאום נזכרת לבוא לעזרתנו. זה איזשהו מסווה שאנחנו צריכים להוריד ממנו כדי לדעת איפה אנחנו אוחזים, לדעת באמת איפה אנחנו אוחזים. עכשיו, לתנועה הזאת של הרע, עד עכשיו דיברתי ברובד הפשוט, לתנועה הזאת של הרע יש לבושים נוספים. למשל, הרבה פעמים היצר הרע או השקר, אם אתם רוצות לשאול משהו זה אפשרי, אני רק אחבר את המצלמה ואתם תוכלו להרגיש חופשי. אז בתנועה הזאת של השקר, של הרמייה, לפעמים בן אדם עובד על עצמו. למשל, אני פגשתי פעם בן אדם שניסה לשכנע את עצמו שהוא יכול לאכול מה שהוא רוצה וכמה שהוא רוצה ולהתנהג מבחינה בריאותית בצורה, איך אומרים, חסרת רסן והכל בסדר. הציעו לו לאכול דגים משום שזה יותר בריא ופחות משמין. אז הוא עשה לי כזה פלפול עם הלוויתן שהוא אוכל כל הזמן דגים, אם זה באמת היה בריא, למה הוא כזה שמן? אז מה הוא רוצה להגיד בעצם? עזב אותך שטויות, תאכל מה שאתה רוצה. ואם זה נכון שמי שאוכל ירקות ופירות אז זה יותר בריא, אז דרך אגב בתורה כתוב את ירק עשב נתתי לכם לאוכלה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, מה שהוא נתן לנו לאכול, מה שהוא יסד לנו לאכול, זה יותר דברים מהצומח. אחרי שנוח הציל את כל הבעלי חיים בתיבה, אז אמר הקדוש ברוך הוא, נו, אתה הצלת אותם, אז אני מרשה לך גם לאכול בשר, כי הם בעצם שייכים לך, כי אתה הצלת אותם. אז זה הולך ככה, ירקות, הוא אומר, נתתי לכם, בשר, אני מרשה לכם, אתם מבינים את ההבדל. זה לא היה במדבר? לא, כי האדם הראשון היה אסור לו לאכול בשר. מלאכי השרת צלו לו בשר. נוח התירו לו בשר, אחרי שהוא יצא מהטבע, לא לפני. אם בעל חיים היה מת, היה מותר להם לאכול אותו לפני. מת, אבל לא להרוג בעלי חיים, היה אסור להרוג בעלי חיים. רק אחרי שהוא יצא מטבעת נוח, היה מותר להרוג בעלי חיים. זה היה הכלל שהקדוש ברוך הוא עשה. אז בא בן אדם ואומר, שמע, אתה אומר פירות, ירקות, זה דבר הכי בריא, זה הכי טוב לאכול? אוקיי. אז למה ארנבת שאוכלת כל הזמן גזר לא חיה יותר מחמש שנים? שאלה טובה. אז מה אתה רוצה להגיד? תאכל מה בא לך, כאילו, אין בזה שום כללים. אחר כך אתה בא לבן אדם, אתה אומר, צריך פעילות גופנית קצת. זה לא בריא שאתה תקוע עם עצמך. פעילות גופנית? אז למה צב בקושי זז וחי 400 שנה? מי אמר שצריך את זה? אני לא יודעת על זה. לזכור את הצב. אני הולך לגן חיות ואני רואה צב 400 שנה, אומר, הוא זכה לראות את הבעל שם טוב. אני אומר שכשאתה עוסק ברמייה עצמית, אתה יכול לעשות פלפולים ככה, עם האצבע ועם הידיים ועם הרגליים, ולתת לעצמך פירושים ולרמות עצמך ולחיות בבלוף. פעם בא מישהו לרבי חיים מבריסק, אמר לו, למה אסור לאכול חזיר?
אז הוא התחיל לעשות עם האצבע ככה. מילא, כשעם ישראל היה במדבר, שם הם קיבלו את התורה ושם נאסר עליהם חזיר, אז היה חם, ולאכול בשר שמן כשמאוד חם, זה מאוד לא בריא וזה וזה, והוא התחיל להתפלפל. מה הבעיה לאכול חזיר? אז רב חיים מבריסק היה איש פיקח, הוא שאל אותו, תגיד לי, מתי השאלה הזאת התעוררה אצלך? לפני שאכלת את החזיר או אחרי? אז הוא אמר לו, האמת אני אגיד לך אחרי, אבל מה זה משנה, השאלה היא שאלה. אמר לו, אני אגיד לך, אמר לו משפט מאוד חכם, אני יכול לענות לך תשובה, אבל לי יש תשובות לשאלות, לא תשובות לתירוצים. אחרי שאתה כבר עשית דבר, אתה צריך להצדיק את עצמך. ואז לא יעזור לי, מה שאני לא אגיד לא יעזור, אני לא אצליח, כמו שאומרים, להוציא אותך מהטעות שלך, מהראש שלך, אני לא אצליח. וכשאני נתקל בבני אדם, אני אומר, הכללה הכי גדולה, אני אומר לכם את זה בשיא האחריות, הכללה הכי גדולה, זה לא שלבן אדם אין זיכרון, או שבן אדם לא מבין הכי טוב, זה שבן אדם מבין, אבל יש לו ראש עקום. ראש עקום זה הכללה הכי גדולה שיכולה להיות. אם הבנת מהר או הבנת לאט, נו, בסוף תבין. אבל אם יש לך ראש עקום, מה שלא תבין תמיד יהיה משונה, תמיד יהיה, איך אומרים, עם בעיות. והיצר הרע, מה שהוא מחפש לעשות לנו כל הזמן, זה שנהיה עקום. הוא רוצה שאנחנו נבין כל דבר בעקמומיות, שאנחנו נתרגם כל דבר בצורה עקומה ולא בריאה. זה התכלית שלו. היה רב אחד ששמע פעם איך הבן שלו לומד גמרא עם חבר, והוא ראה שהחבר לומד עקום. הוא אומר, תעשה לי טוב, אל תלמד איתו יותר. הוא אומר, למה? הוא אומר, כי להקם לך את הראש אתה לא צריך הרבה. אם אתה מתחיל עם מישהו ואתה נכנס לדו שיח קצת עם מישהו שהוא דו שיח עקום, אז אתה לא יודע איך אתה יוצא מזה. הגמרא כבר מספרת, היה רבי אבא בגמרא, שהוא היה לו חוש להתווכח עם כופרים, והוא היה תמיד מנצח אותם. יום אחד הוא חזר מוויכוח עטור ניצחון, והוא אמר לתלמידים שלו, תתפללו עליי שאני אשאר, כמו שאומרים, באמונתי. אז הם שואלים אותו, למה? הרי ניצחת. מה, אתה לא מאמין בטיעונים שלך? הוא אומר, אני מאמין. אבל איך אומר האדמו"ר הזקן בתניא? כי המתנבל עם מנוול מתנבל גם כן. כשאתה צריך להתעמת במשהו שלילי, אתה שומע את הטענות השליליות, זה מעקם לך את הראש. זה עושה אותך משונה, זה עושה אותך עם תפיסה לא נכונה. אני אתן לכם דוגמה. אני משמש כדיין. וכשאתה משמש כדיין, אתה שומע את הטענות של האנשים. עכשיו, שזה נוגע לכיס שלהם, ונוגע לזה שלהם, אז הם ממציאים את ההגיונות הכי גדולים. אז אתה יכול לשמוע דברים, מה שנקרא, הכי הזויים שיכולים להיות, שבני אדם אומרים, קודם כל, לפעמים אתה שומע טענות מאוד גאוניות מאנשים שאין להם הרבה שכל, אבל אתה רואה שזה אכפת להם, אז הם פתאום גאונים. אבל לא רק זה, אני לפעמים רואה אנשים שהם בטוחים שהם צודקים, ואין אחוז אחד של צדק במה שהם אומרים, אחוז אחד. אחת הדוגמאות הכי קשות שראיתי, הייתה אישה אחת, שאיך אומרים, היא שרחה את דרכיה, הבעלה היה זמן ממושך חולה, והיא תוך כדי שהוא היה חולה, היא כבר מצאה לעצמה מישהו. ואז המחלה שלו הייתה בחלק הכי קשה, שהיה צריך לעבור ניתוח לב פתוח, מסובך. באותו זמן שהוא היה בניתוח, היא הלכה לאותו אחד. והיה לזה עדויות, והיה לזה זה, והיה לזה זה. ואז בעלה בסייעתא דשמיא היה עברי, פלא עברי. אבל אז כבר עלה, אז יצא החוצה. מה היא אמרה בבית הדין? זה היה פשוט מדהים לראות את זה. היא עמדה ואמרה בבית הדין, איך אומרים, חי וקיים. בן אדם שהולך לניתוח לב פתוח מבחינתי, הוא מת כבר. אני לא הייתי נשואה באותו זמן. ככה, היא עמדה, אני לא צוחקת לכם, היא עמדה בבית הדין וצעקה, אני לא הייתי נשואה. עכשיו, מה היה כל העניין? זה היה עסק על כמה אלפי שקלים, על הכתובה שלה, זה הכל. על זה היא רעבה, כי היה מותר לי. נו, מי ישמע אותה שזה היה מותר לה? מי ישמע אותה? לפעמים, עוד פעם, אני נותן את הדוגמאות האלה, קודם כל זה דוגמאות מהחיים. אבל מעבר לזה שזה דוגמה מהחיים, זה מלמד אותנו לאן בן אדם יכול להגיע
כשהוא עקום, אם הוא לא יודע מה זה נקרא רע, אם הוא לא יודע מה זה נקרא לא טוב, לאן הוא יכול להגיע, לאן הוא יכול, איפה הוא יכול לרמות את עצמו? מכונת אמת, הוא יוצא דובר אמת. כן, כי הוא בטוח בעצמו. הלכתי לקנות פעם סרטור, המקום הנכון בכפר חב"ד. עומד לידי בן אדם, והוא מצא סרטוק בלי כפתור. אז הוא ביקש מהמוכר, תוריד לי, לא יודע, 150 שקל. הוא רצה על זה שאין כפתור. אז המוכר אומר לו, תראה, יש פה עוד כמה כפתורים, תוריד את כולם, ועוד אני אצטרך לשלם לך כדי שתיקח את הסרטוק. לפי החשבון שאתה הולך ויורד. כן, איך אינמי, לפעמים בן אדם נמצא במצב שהוא מוכן, איך אומרים, להגיד שטויות כדי שישמע צודק. לפעמים קורה שאנחנו אומרים למישהו משהו. אבל לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי אתה לא שמעת מזה. זאת אומרת, מה שאתה שמעת קיים, מה שאתה לא שמעת לא קיים. אנחנו מכירים את זה. למה ככה? למה? אתה, אני ואפסי עוד, אין שום מציאות של מישהו אחר שיודע משהו, שמכיר משהו. האגדה מספרת על אדם שנפטר 120, תמיד היה מתפאר אצל החברים שלו שכשהוא יגיע לבית הדין של מעלה יש לו תשובה, למה לא קיימת, למה לא עשית, למה לא זה. אני לא יודע א' ב', בגיל צעיר לא לימדו אותי א' ב', לא יודע לקרוא, לא מסוגל להקשיב יותר מדי, אל תבואו אליי בטענות. אי ידיעת החוק לא פותרת מעונש, אבל הוא אומר, אני לא ידעתי לקרוא, אני לא אשם. האמת היא שרבי עקיבא כבר מתייחס לזה ואומר שאין דבר כזה. רבי עקיבא אומר, אם השם נתן לך שכל, אני יודע, שם לעשות משהו מסוים, למה לא עשית משהו אחר? זו טענה לא צודקת. אבל הבן אדם אמר, אני לא יודע לקרוא. הוא בא לבית דין של מעלה, אמרו לו, אוקיי, בסדר, אתה לא יודע לקרוא, הכל בסדר, אז אנחנו ניתן לך ויזה, כרטיס פתוח, אתה, לאן שאתה רוצה תוכל ללכת. אתה רוצה ללכת לגן עדן, תלך לגן עדן. אתה רוצה ללכת לגיהנום, תלך לגיהנום. אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה. למה? כי אתה לא אשם. בסדר גמור. מה הראיה שהאדם הוא מזוכיסט? אותו בן אדם קיבל את הוויזה, אז אמר לעצמו, לגן עדן אני אלך, אני כבר לא יצא משם. בוא נראה מה זה גיהנום. הוא הלך לגיהנום, עומד שם מלאך חבלה עם 70 עיניים, והוא אומר לו, הגעת לפה, הוא תופס אותו ורוצה להכניס אותו. הוא אומר לו, יש לי ויזה. אומר, מה הסיפור שלך? מה זה הוויזה הזאת? אומר, אני לא יודע לקרוא. אז נתנו לי ויזה שאני יכול ללכת לאן שאתה רוצה. אז המלאך הסתכל, אומר, גם אני לא יודע לקרוא. תפס אותו, זרק אותו לגיהנום. כשבן אדם חי בשקר, זה תמיד חוזר אליו, השקר הזה. תמיד, תמיד, כמו שאומרים, מתגלה. הוא לא יכול לברוח מזה. זה לא דבר שאתה יכול לחיות איתו ולחיות איתו נכון. באחת השיחות הרבי דיבר על אדם אחד שהיה זקוק לטיפול נפשי. זה מעניין שהרבי בחר לדבר על זה, כי זה ממש מאפיין את הדור שלנו. הדור שלנו, אלה שזקוקים לטיפול נפשי, לצערנו מפחדים ממנו. לפעמים אלה שמגיעים לטיפול נפשי זה אלה שלא צריכים אותו אפילו, ואלה שצריכים אותו לא מגיעים אליו, מאיזה סיבה שלא תהיה. הוא הגיע לטיפול נפשי והוא יצא מנצח, אני נורמלי, הרופא אמר שהכל בסדר. סיפר הרבי, שאלו אותו, מה אמרת לרופא? מה הראית לו? אמר אותו, הראיתי לו את הידיים שלי, הראיתי לו את הרגליים שלי, והוא אמר שהידיים שלי והרגליים שלי בריאות. אז שאל הרבי, למה הוא לא הראה לרופא את הקשיים הנפשיים שיש לו? למה את זה הוא לא הראה לרופא? אז הרבי ענה, הוא פחד ששם הרופא יגיד לו שיש לך בעיות.
אז הוא יראה את משהו בזה חזק, אבל את הדברים החלשים זה הוא לא רצה להראות. היה פעם בן אדם שכל הזמן הוא רק מספר שבחים על עצמו. ואני עשיתי, עומד לידו בן אדם ואומר, גם אני. בקיצור, הוציא לו דורח מהמפרסים אחרי שעה של שיחה כבר אין לו, גם אני, אז מה יש לי למכור לך? הכל גם אני. אבל תגיד לי, מה גם אתה היה ככה וככה וכמוני, מה גם אתה? אז הוא אומר לו, גם אני תמיד מספר לאחרים רק את הדברים הטובים שלי. יש לפעמים בן אדם שסובל, סובל נפשי. ואתם יודעים ששום מחלת גוף לא משתווה למחלת נפש. מחלת נפש היא מבפנים, היא עוצמתית. מסכן בן אדם, אין לו רגליים, חמנה ליצלן. אז הוא יודע שהוא צריך כיסא, והוא צריך זה, והוא צריך זה, והוא לא יכול להתנייד, רק מקום שיש רמפה הוא יכול להגיע, ויש לו את הדברים שהוא יודע. אבל בן אדם שיש לו איזשהו קושי בנפש, הוא בבוקר, בערב, בצהריים, יש לו, איך אומרים, עמל פנימי, שאף אחד לא יכול לגאול אותו, כיסא גלגלים לא יכול לגאול אותו, רמפה לא יכולה לגאול אותו, מנוף לא יכול לעזור לו, זה משהו מבפנים שאוכל אותו. הבן אדם נמצא במסכנות ברמות גבוהות מאוד, ולא פעם ראיתי, כמה בן אדם יכול להיות מסכן? כמה בן אדם יכול להרגיש מסכן עם עצמו? כמה? הרי זה סבל, כמה יכול להרגיש? יש שתי דרכים כדי לצאת מזה, או שאתה מעלה את עצמך, מטפל בעצמך וזה דרך קשה, או שאתה מוריד את אלה שסביבך. ולא פעם האנשים שזקוקים לטיפול נפשי והם לא הולכים לטיפול נפשי, הם בוחרים בדרך של להוריד את האנשים שסביבם כדי שזה ייתן להם איזשהו אוויר, שאני יודע איפה אני אוכל, שאני יודע שיהיה לי גם כן קצת טוב. ולפעמים זה הורס, לפעמים זה הורס, אם זה הורים לילדים, אם זה ילדים להורים, אם זה בעל לאישה, אם זה אישה לבעלה, זה הורס. למה? אתה סובל מהבן אדם, הוא מוריד אותך ומוריד אותך ומוריד אותך, אתה לא מבין למה. והתשובה היחידה זה ההישרדות שלו. אין לו דרך אחרת באופן אובססיביות, הוא צריך להוריד אותך, אחרת הוא לא מרגיש שהוא יכול לחיות, אין לו סיבה לחיות, אין לו על מה לחיות. בדיני תורה אתה רואה את זה כל הזמן. בא בן אדם, אומר, לא נכון, אני אספר את הסיפור, אני אשאל רב אחר, אני אשאל... אתה מקשיב איך הוא שאל את השאלה? איך שהוא שאל את השאלה, הוא דאג לשאול אותה באופן כזה שהתוצאה תמיד תהיה לטובתו. תמי. אבל זה לא אמת. זה שקר. מה שאני רוצה להגיד זה נקודה אחת. החסידות רוצה פנימיות. האדמו"ר הזקן רוצה פנימיות והוא רוצה אמת. סיפרתי על 100,000 חסידים שלו, אז ביום יום כתוב שהיה יכול להיות לו עוד 50,000 חסידים, אבל בגלל שהוא דרש מידת אמת ליעקב, אז הוא לא הגיע לעוד 50,000. זאת אומרת, הם לא אחזו שם. אתם יודעים למה? יש אמרה של אחד הראשונים, המאירי, שהוא אומר, האמת כבדה, על כן נושאי המועטים. קשה ללכת עם האמת על הכתפיים, זה משהו שהוא מצריך משאבים, אבל כל עניינו של אדמו"ר הזקן, אמת. הברית, אחד הפוסקים הגדולים, הנודעים, הרב משה פיינשטיין, בטח שמעתם. הרב פיינשטיין היה נזקק לצורך הבריאות שלו, לקוצב לב. עשו לו את הטיפול ולא צלח. והיו צריכים להחליף וצריכים לעשות עוד פעם את הטיפול. עכשיו, אדם אמיתי זה אדם שעושה חשבון נפש. עכשיו, למה זה קרה לי? כשהוא עשה חשבון נפש באמת עם עצמו, הוא אמר,
אני יותר מדי השקעתי בכלי, שזה יהיה הבית רפואה הכי טוב והרופא הכי טוב, אפילו שהפעולה הזאת היא לא פעולה כזאת מסוכנת, השקעתי יותר ממה שמקובל, וזה לא נכון. עכשיו כאן אני יוצר, ואני רוצה לומר, אנחנו מכירים את הסיפור של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק ביקש בסך הכל שיזכירו אותו שהוא נמצא פה בבור, והוא ראה בסך הכל הזדמנות. מה, זה לא נורמטיבי שבן אדם יעשה בדרכי הטבע את מה שהוא יכול להיבקש משר המשכין שיזכיר אותו בפני פרעה? ועל זה שהוא בטח ברעבים, הוא היה בבית סוהר עוד 12 שנה. וזה כואב הלב לשמוע את זה, זה מחריד. ילד, חטפו אותו האחים שלו, זרקו אותו לבור, בלי אבא, בלי אמא, רחוק מכולם, שנים. מה האבון הגדול שלו? שהוא אמר, חשב בהשגחה פרטית, שאני צריך לעשות השתדלות. מה קרה? אתם יודעים מה? בשבילנו השתדלות כזאת זה מצווה. ושל יוסף הצדיק זה פתאום הפך להיות לעבירה. חסידות אומרת, מיוסף הצדיק נדרש באותו זמן, תדע את הרמה הגבוהה שלך. וזה חטא. ואני הייתי מוסיף ואומר, שלנו בתור בני אדם יש שני סוגים של חטאים. יש על חטא שחטאנו לפניך בטעויות שאנחנו עושים כבני אדם. בן אדם עושה טעויות. אבל יש על חטא שחטאנו לפניך הרבה יותר עמוק, שזלזלנו בעצמנו, שהורדנו את עצמנו. ועל חטא שחטאנו לפניך שזלזלנו ולא היינו אמיתיים במה שאנחנו כן, אלא ברגעים שליליים מחקנו את עצמנו בכלל, זה הרבה יותר חמור בעיני הקדוש ברוך הוא, עד שעל זה הוא מעניש 12 שנה בצוהר, במצרים, בבור, בלי לראות שמש. הרבה יותר חמור. או, מה הוא היה אמור לעשות? בואו ניקח דוגמה נוספת, זה יהיה לנו קל. שאול המלך, המלך הראשון בעם היהודי, גבוה משכמו ומעלה מכל העם. בחסידות כתוב שהגובה זה לא רק היה גובה פיזי, זה היה גבהות רוחנית. הוא היה מוח שליט על הלב, הוא היה אדם משכמו ומעלה. מה הייתה הבעיה שלו? בעיה אחת. נדרש ממך בתור מלך שתהיה מסוגל לדפוק עם היד על השולחן ולהגיד כולם אחריי. בסדר, יש עמלק, צריכים להילחם, הנביא צריך להגיע כדי להקריב את הקורבנות, הנביא מאיזה סיבה איחר, הוא אמר לך אל תקריב, אתה פחדת שהעם יעזוב אותך. מה זה העם יעזוב אותך? אני המלך פה, תשמעו לי, אני הבעל הבית פה. בדור שלנו, אתם תהיו כולכם בעזרת השם אמהות לילדים, בדור שלנו הסמכות, אתה יכול לראות את האנשים שהם כמו שאול המלך, קטנים. מה אני אגיד לבן שלי, אמא שואלת, מה אני אגיד לבת שלי כדי ש וכולו וכולו. מה זאת אומרת? מה תגיד את האמא? ואני תמיד אומר להורים, אבל אני לא יודעת. בסדר, אני שואל שאלה פשוטה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לך את הילד או את הילדה האלו, את הרחם שלך הוליד אותה, זה דם ובשר מבשרך, אז איך יכול להיות שאין לך גם את התבונה ואת הדעת מה לעשות ואיך לעשות עם הנשמה הזאת שתלויה בך? את יכולה להתייעץ, את יכולה לשאול, את יכולה לקרוא, את יכולה לשמוע, זה לגיטימי. אבל בסופו של דבר, את צריכה להחליט, ואת צריכה להחליט מה שאומר הלב שלך, מה שהתחושה הפנימית שלך אומר. משום שהתחושה הפנימית שלך היא הכי הכי נכונה, היא הכי אמיתית. למה? כי זה מושתל בך מכל נשות העולם. הנשמה הזאת נבחרה לרדת אצלך
אז יש איזושהי נקודה, הרבה פעמים אני רואה אנשים פורחים את ידים, לפעמים זה אבא, לפעמים זה אמא, לא משנה, פורחים את ידים, מה אנחנו יכולים לעשות? איזושהי זעתות או זעתותה, מסובבים אותם על האצבע הקטנה, והם מרגישים חסרי אונים. אני טוען שהכל מתחיל כאן. זה מתחיל קודם כל, אני האמא. מי הכתיר אותך לאמא? לא רוצה לשמוע לך. מי את בכלל? התשובה היא, הכתיר אותי בורא עולם, שהחליט שאתה או את תעברו דרכי. זה לא שאני חכמה יותר ממכם, זה לא שאני צדיקה יותר ממכם, כמו שאומר הרבי בבתי לגני, זה לא שאנחנו מיוחדים וזה, זה פשוט סדר השתלשלות של דורות. אני זו שהייתי כאן לפניכם, זה הכל. וזה הסמכות שלי, זה האמונה שלי. אז שאול, אתה נבחרת, מה אתה נכנע? זה, פה התחיל המשחק הפוליטי הראשון. מה העם אומר? זה היה סקר ראשון. מה אומרים בבחירות, איך זה ייראה, איך זה יתפס, אלוקים לא אהב את זה. ככה, לך הביתה. הוא לא ראש, אתה, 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 אתה נגרר. אומרים פני הדור כפני הכלב. הכלב רץ, רץ, רץ קדימה, לפני האדון שלו. אבל כשמגיע לצומת, הוא מסתכל אחורנית, לאן האדון מתכוון, ואז פני הדור, שהמנהיגים שבדור, הם כמו כלב. הם רצים, הם עושים רק מה שהעם אומר. אין, זה לא מנהיגות. כן, כן, זה הכלב. הכלב, הוא רץ, אתם רואים את זה ברחובות, רואים את זה כל בוקר, שאנשים הולכים עם הכלבים, ככה זה. הוא שחק אותה, כאילו, היום קצת החוק לא כל כך מתיר, אבל בבוקר אתה יכול לראות אנשים ששחררו את הכלבים. בלי רצועה, והוא רץ כאילו הוא מוביל את האדון. נדמה לך שהוא מוביל את האדון, אבל הוא כל הזמן מסתכל. אני חושב שזה בסיס, זה בסיס למשפחה, זה בסיס לבית. אני בעל הבית, אני בעלת הבית, אני עקרת הבית, החינוך בידיים שלי, זה הושתל בי, קודם כל. יכול להיות שאני צריכה לגלות את זה. אני צריכה לחשוב, אני צריכה להתייעץ, אבל זה כבר נמצא בי. זה קודם כל מרגיע. כל מה שהילדים שלכם צריכים, כבר יש בכם. זה בדיוק כמו שהאימא מיד אחרי הלידה, יש לך עליו. כי הילד צריך, אז השם נתן לך חלב. אם זה לא חלב, אז יש אוכל לחל. אבל הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, הילד נולד עם הלחם ביד. הקדוש ברוך הוא דואג לו. אז הוא דואג לו גם מבחינה נפשית. עכשיו, זה אותה טעות הייתה גם אצל דוד המלך. דוד המלך ידע שהוא צריך להתחתן עם בת שבע. הוא ידע את זה ברוח הקודש. הוא ידע את זה. עכשיו, מה שקרה זה שהוא לא היה צריך, לא יודע, לקחת אוויר ממשהו, אז הוא עלה לנשום אוויר על הגג. סיפור תנ"כי פשוט שאתם קוראים בתנ"ך. עלה על הגג, ועל הגג הוא רואה אותה מהגג השני בסיטואציה כזאת שכאילו אומרת, יאללה, היא צריכה להתחתן איתו. זה הזוי. מה חשב דוד המלך? הוא אמר לעצמו, למה הקדוש ברוך הוא זימן לי את זה? זה לא חינם, הקדוש ברוך הוא זימן, כנראה שהוא רוצה שאני אעשה משהו. ומה אמר הקדוש ברוך הוא? לא, אחד כמוך היה צריך לחכות שזה יבוא לפתח שלו. זה אותה נקודה, כל החטאים כולם של בן אדם, זה מכיוון שהיה לו איזשהו חוסר סבלנות מסוים, ושהוא ירגיש שהוא צריך לעשות את זה. אז זו שאלה קשה. זה מאוד קשה. זהו, זה בדיוק בשביל זה אני העליתי את הדילמה. מה זאת אומרת? מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה? אני עשיתי הכל כמו שצריך. מה לא בסדר? אני עשיתי השתדלות. מה אתה רוצה שאני אשב בגבס? אתה רוצה שאני לא אעשה כלום? ההפך, אתה בתורה אומר שצריך לעשות כלים. אז מה? מתי כן? מתי לא? זה בלגן. כן, אבל השאלה היא, אנחנו בדיוק, זה שאלת הביטחון, כאילו, היחסיות שבין ההשתדלות לביטחון, זה איזון, צריך פה איזשהו איזון בריא, איך אני יודע איך לעשות אותו? עכשיו,
מספרים כזה, הדרשנים אוהבים לספר את זה, שהיו שני בחורים שהיה מאוד קשה למצוא להם שידור, מכיוון שאחד מהם היה לו עלינו עיוור, והשני היה לו עלינו חירש, אז אף אחד לא רצתה אותה. אז המעשייה מספרת שהיה איזשהו שדכן ממולח שחשב שיש לו שידוך משמיים. הייתה אחת שאף אחד לא רצה אותה, מכיוון שהייתה לה נראות כזאת שאף אחד לא רצה אותה. הוא אמר, העיוור מחפת לו. הייתה אחת שהיה לה שם שהיא צורחת, כל הרחוב שומע אותה, אף אחד לא רצה אותה, אבל החרש מחפת לו. אז הוא עשה שידור, והם חיו כמו זוג יונים. הגיע לאותה עיר איזשהו רופא משתי לבבות וכאלה, וכל אחד הלך לבדוק. זה אמר הרופא, אפשר להשתיל לו רשתית ולהחזיר לו את מאור העיניים, וזה אפשר לסדר לו את אור הטוף והוא ישמע. והם עברו את הניתוחים וחזרו הביתה, ולזה נעשה שחור בעיניים ולזה באוזניים. כשהרופא שלח את הביל לשלם לו על הניתוח, הם אמרו שהם לא מוכנים לשלם. למה? הוא הרס להם את החיים. אז הרופא קרא אותם לדין תורה. אז הרב אמר, נו, מה אתה אומר? אומר, כבוד הרב, אני חושב שאני מוכן לתקן את זה. אני בשנייה אחת עם הסכין שלי מחזיר לו את העברות ולזה את החרשות. בשנייה, זה ניתוח, זה כמה שעות, אבל זה בשנייה אחת. אז בבקשה, תעלו על המיטה, אני מטפל בכם. יהיה לכם טוב. אמרו, לא, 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 לא מוכנים. אם אתם לא מוכנים, תצטרכו לשלם את הכל. זה סיפור. עכשיו, זה סיפור, אבל הסיפור הזה הוא הולך ביחד גם עם הלכה. תקשיבו טוב. יש לי שדה, כאן, זה השדה שלי. היא מוקפת בארבע שדות מסביב. ראובן, שמעון, לוי, יהודה. באים אליי, אומרים לי, אולי נעשה גדרות בינינו? אני לא צריך גדרות, אני אומר להם. טוב, בא ראובן, עשה גדר. הוא ביקש שאני אשלם לו, לא רוצה לשלם לך. בא שמעון, עשה גדר על שלו. ביקש שאני אשתתף איתו, לא רוצה להשתתף איתך. בא לוי, עשה גדר. טוב, ראיתי שאני מוקף בארבע צדדים, הלכתי, סגרתי את הגדר הרביעית, יש לי שדה בחינם. הם באים בטענות, סגרת את הרביעית, זאת אומרת שאתה כן רוצה. הלכו לרב. הרב אמר, הגדר הרביעית מוכיחה שאתה כן רוצה. וכאן אני מגיע לתשובה לשאלה. זה טיפ טיפה עמוק, אבל זה חזק. התחלתי עם רבי זושה מהניפולי, אם אתם זוכרות. רבי זושה מהניפולי כל יום אחרי התפילה היה נושא את עיניו למרום ואומר לאלוקים, זושה רעב. אנשים היו שומעים את זה והם מביאים לו אוכל. יום אחד האדם הזה שתמיד היה מביא את האוכל התעצבן. הוא אומר לאלוקים, זו שרעב. אחר כך הוא אומר לאלוקים תודה, ואיפה אני בתמונה? אתם יודעים איך שהרופאים באים בטענות לישראלים. אם הניתוח הצליח, אלוקים גדול, ואם החולה מת, הרופא רוצח. לא פייר. אז הוא הרגיש, רבי זושה הרגיש השיר שהיה נותן לו את האוכל, הרגיש שזה לא פייר. מה שקרה זה שהוא החליט יום אחד לא מביא לו אוכל, הוא יקפוץ, זושה רעב, שיקפוץ, שימשיך לרעוב. רבי זושה לא, זושה רעב. אחרי כמה דקות נכנס מישהו עם מגש אוכל והביא לו אוכל, אפילו בלי שהוא שמע. מה התברר? שאותו בן אדם היה זקוק לישועה, והוא בא לבקש ברכה מרבי זושה. אז אמרו, תבוא כבר עם משהו, תביא לו משהו, אני תביא לו משהו לאכול. אז העשיר הזה ראה את זה, אמר, אני לא מנסה את היהודי הזה יותר. שימו לב טוב,
איך עובד ההשתדלות לעומת הביטחון אצלנו? תארו לעצמכם שאתם קמות בבוקר ואתם מאוד רעבות. אם יציעו לי לאכול אני אוכל, ואם לא, לא. מי מתנהגת ככה? מה זאת אומרת? אני אלך, אני אכין לי אוכל. הייתה בחורה אחת שאמרה לי פעם, כבוד הרב, אני לא... אמרתי לה, אולי תלכי, שידוכים וזה וזה, פה, שם, תנסי, השתדלות קצת, שהשידוך יבוא עד הפתח שלי. אני לא עושה כלום. אז שאלתי אותה אם היא אכלה ארוחת בוקר הבוקר. היא אמרה לי שכן. אמרתי לה, מי הכין לך? אני הכנתי בעצמי. כל הכבוד. זה הנקודה. הנקודה היא, כשאתה בא לקדוש ברוך הוא ואתה אומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה שאתה תעשה לי את הכל. עבודה עליך. הכל עליך. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, אבל אני רוצה לבדוק את התיק. את התיק של המעשים שלכם. אם אני רואה שבמעשים שלכם אתם בצורה קבועה, כשאתם צריכים משהו, אתם מטפלים בעצמכם, אז מה פתאום שבדבר זה אתם תדרשו שאני אעשה את זה? זה לא פייר. באותה מידה שאתם משקיעים, באותה מידה נדרש מכם השתדלות. באותה מידה שאתם משקיעים על דברים אחרים, באותה מידה נדרש מכם השתדלות באותו דבר שלא בא לכם. זה הכלל. אבל, תדעו שביניכם, אפילו בחדר הזה, אתם לא באותה רמה. זה כל אחת היא שונה בזה. זה הייחודיות של כל אחת. זה הקשר שלה עם הקדוש ברוך הוא, זה הקשר שלה, זה הטבע שלה, זה הנשמה שלה. זה משתנה מאדם לאדם. יש אנשים שמבחינת הכוחות הנפש שלהם, הם כמו זו שרעב בנושא מסוים. בנושא X, הם זו שרעב. הם לא יעשו שום דבר. מבחינתם שלא יהיה. אלה, הקדוש ברוך הוא תופס אותם, מושך אותם בכוח, מביא להם עד הפתח. אותם נשמות חזקות יותר, זאת אומרת יותר אקטיביות נקרא לזה, שהן כן פעילות בדבר מסוים, הן הנשמות שיצטרכו לעשות, ועליהן נאמר, וברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. זאת אומרת, תידרש ממך לעשות משהו. זה לא יקרה לבד. זה לא לבד, לבד, לבד. וזה הבסיס, זה האיזון. אני מדגיש שוב, זה משתנה מאדם לאדם. למשל, הרמב"ן כותב, מה לירא אלוקים בבית הרופאים? מה הוא ציפה? אתה לא מרגיש טוב חלילה? תתפלל להשם, הוא ירפא אותך. ככה הוא חי. הרמב"ן חי ככה. אתם רוצים לשמוע עד כמה הוא חי ככה? זה סיפור מהסרטים, אבל מהסרטים כפשוטו. הרמב"ן רצה לעלות לארץ. הוא עלה לארץ. הוא קבור בטבריה במתחם של כמדומני של הרמב"ם, בית העלמין הישן. הוא נפטר ביוד א' בניסן. הרמב"ן רצה לעלות לארץ, אבל הוא היה טיפוס. שמעתם מה שהוא אומר? מה לירא אלוקים בבית הרופאים? אז תקשיבו איך... רמב"ן או הרמב"ן? רמב"ן, רמב"ן, נון. רבי משה נחמני. תשמעו, באותם ימים, כמו שהיה הטיטניק לפני 100 וכמה שנים, או הספינת הזה, אז בימים שלו, היה גם איזו ספינה איומה שבקורדובה, שבספרד, רצו להשיק אותה. וכל העיר יצאה להשיק, גם היהודים יצאו, לא בגלל שהספינה עניינה אותם, אלא בגלל שאז המלך יצא גם, כן? ויש ברכה מיוחדת שמברכים אפילו על מלך גוי. אז הם הלכו לברך את הברכה הזאת. הרמב"ן עמד שם, הם ניסו להוריד את הספינה למים, והיא ירדה, כנראה שהמים היו כאלה, זאת אומרת, המים הרדודים, שהעומק שלה כמה עשרות מטר, ובקיצור, היא לא זזה. ומנסים ומנסים, וכאילו כל ההשקה הפכה להיות מין משהו מצחיק שלא מצליחים להוזיז אותה. הרמב"ן לחש, הרמב"ן היה מקובל גדול, הרמב"ן לחש לתלמיד שלו,
עם שם אחד שאני אומר, האונייה יוצאת. עכשיו, התלמיד הזה לא שמר את הפה ואמר את זה, וזה אמר לאמר, וזה אמר לאמר, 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 אחרי כמה רגעים זה כבר הגיע לאוזניים של המלך. אז המלך קרא לרמב"ן, אמר לו, בוא הנה, אתה יכול להזיז את הספינה? אמר לו, כן. אמר לו, הוריד את כולם, להשאיר מלאך אחד, אחד, ולתת לי לעלות על הספינה. מה שקרה ברגע הבא היה, הוא אמר את מה שהוא אמר, הספינה התחילה לטוס, אבל כמו איזה טורנדו, נגד כל העיניים של כולם, בטיסה מסחררת עד חופי ארץ ישראל, הורידה אותו שם, בכל הנסיעה המלאך שהיה בספינה היה רדום לחלוטין, ואז, כשהוא הספינה הזה, המלאך התעורר, הוא אומר לו, עכשיו אתה חוזר חזרה, חוזרת חזרה, הם עדיין חיכו שם. וככה הוא הגיע לארץ. אני רוצה להגיד שלפעמים יש אנשים שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותם לאן שהוא, ולפי דרגת הרוחניות שלהם, ואתם תקראו לזה אולי חוסר מס, זה לא חוסר מס, זה ביטחון, הם חיים ככה. מה לירא אלוקים בבית הרופאים, רמב"ן? אז הוא מגיע לארץ ישראל, זה כמו שתגידי היום, בא מטוס ליד הבית ואוסף אותך, ואת נוסעת סמסמתי אק אל. משהו כזה, כמו שאומרים, עם ענן אשמאיה כזה. זה לפי הדרגה של האדם. בכל התחומים נדרש מכם לעשות כמו שאתם רגילות לעשות. אבל תדעו שאם תראי מישהו, מישהי, שאצלה לא היה צריך להיות עשייה, ואת נסי להסביר את עצמך למה, אז תדעי שהיא לא הייתה בנויה לעשייה הזאת. לכן אלוקים עשה בשבילה. ובאותם, וכולנו באיזשהו מקום, בדברים אחרים, כל אחד בדבר אחר. הוא רבי זושא מהניפולי שאומר, זושא רעב, אבל לא בכל הדברים. לכל אחד מאיתנו יש משהו אחד כזה, או שניים כאלה. בגדול נדרש מאיתנו עשייה, כן. הכרתי יהודי פה מצפת, שהוא היה צריך להגיע למרכז, כמה פעמים בשבוע, אני חושב פעמיים בשבוע צריך להגיע למרכז, הוא לא היה גר כאן, הוא היה מלמד כאן בישיבה, היה מלמד, היה צריך להגיע למרכז. הוא אף פעם לא ידע איך הוא מגיע למרכז. הוא היה מגיע, הוא היה צריך היום לנסוע, היה יורד מהבניין של הישיבה, הולך, אתה נוסע אולי למרכז, אתה נוסע למרכז, זה היה אולי ניסיון אחד או שניים והוא היה במרכז. אז בן אדם כזה מופשט. אתם הייתם יוצאים טיול בצורה כזאת? מכיוון שלא, אז אל תעשו את זה. זאת אומרת, אל תצפו שתקומו יום אחד בבוקר וזה יעבוד. זה לא יעבוד. אם אנחנו ככה נגיד זו שרעב, אנחנו נשאר רעבים. זה מסוכן. זה צריך להיות בטוב טעם. זאת אומרת, באותם הדברים שאנחנו מרגישים, אוי ריבונו של עולם, אין לי בזה שום בית יד, לא עשיתי בזה שום דבר אף פעם, כלום, אני לא מסוגלת, אני מנס, לא הולך, שמה הוא נכנס.